ברוכים הבאים לרייס, משחק חברתי נוסף של חיים שפיר. דבר ראשון, בואו נראה מה מחכה לנו בתוך הקופסה. בקופסה תמצאו 120 קלפים. קלפי התקדמות עם רקע צהוב, קלפי חסימה עם רקע אדום, קלפי החלצות עם רקע ירוק וקלפי חסינות עם רקע כחול. מערבבים את הקלפים. מחלקים 5 קלפים לכל משתתף ומניחים את היתר במרכז כקופה. כל אחד אוחז את הקלפים בידו. המשחק מדמה מרוץ מכוניות, והמטרה היא להגיע ראשונים למרחק של 1,000 קילומטרים באמצעות קלפי התקדמות. כדי שיוכל להתחיל להתקדם, כל שחקן חייב להניח על השולחן לפניו אור ירוק. בתחילת תורו, מושך השחקן קלף מהקופה ומחליט איזה מהלך מבין האפשרויות הבאות הוא בוחר לבצע. להתקדם בעזרת קלף התקדמות, לחסום את אחד היריבים בעזרת קלף חסימה שיונח במגרש של היריב, לבטל חסימה שהונחה במגרשו באמצעות קלף החלצות, להציב קלף חסינות או לזרוק קלף לערימת הזבל. בסיום תורו, על השחקן להחזיק בידו תמיד 5 קלפים. שחקן שנחסם באמצעות קלף חסימה לא יוכל להמשיך להתקדם לפני שיחלץ מהחסימה, אך הוא עדיין רשאי בתורו לחסום שחקן אחר. לכל שחקן מותר שתהיה בכל זמן נתון חסימה אחת בלבד, ועד שהוא לא נחלץ ממנה, אסור לשים לו חסימה נוספת. לכל חסימה יש קלף החלצות מתאים. בואו נראה מהם קלפי החסימה וההחלצות המתאימים. מאור אדום נחלצים באמצעות אור ירוק כמובן. ממהירות מוגבלת מחלץ קלף סוף הגבלת מהירות. מחסימת אזל הדלק מחלץ קלף תחנת דלק. פאנצ'ר מתוקן בעזרת גלגל חלופי. מתאונה נחלצים על ידי הקלף דרך צלחה. קלף שוטר הוא חסימה מיוחדת שמותר לשים רק לשחקן שהתקדם באמצעות קלף 200, ורק כל עוד לא הניח קלף התקדמות נוסף. משוטר נחלצים על ידי קלף דוח משולם. קלפי חסינות מגנים מפני חסימות מסוימות. מי שמניח באזור המשחק שלו קלף חסינות, מוגן מפני החסימות המתאימות לכל המשחק, ואסור לשחקנים האחרים לשים לו אותן. רכב חירום מעניק חסינות מאור אדום ומהגבלת מהירות. מחלית דלק מעניקה חסינות מקלף החסימה אזל הדלק. נהג זהיר מגן מתאונות, אבל מרגע הנחתו אסור לשחקן להתקדם עם הקלף 200. השחקנים מתקדמים. חוסמים ונחסמים. והראשון שצבר 1,000 קילומטרים הוא המנצח במרוץ. זהו, סיימנו. אתם מוכנים לשחק רייס, משחק משפחתי שהפך עם השנים לקלאסיקה של משחקי הקלפים. שחקו בהנאה.